מה נסגר עם השק שינה הזה? לא מצליח לקפל אותו. תביא. למה אתה צריך שק שינה בכלל? אנחנו יוצאים היום לקמפינג, זה בשביל עמית. יפה שאתה עושה משהו בשביל אחרים. אגב, אתה וקריקי מוזמנים להצטרף. מתי אתה מזמין אותי לדברים? לא דברים, זה צילומים. אני צריך שיהיו כמה שיותר אנשים בסרטון שילבשו את החולצות של החברה. תודה, אבל אני עדיין חולה. נראה לי שאני אוותר. מאור. דקל, איך אני יכול לעזור? רציתי רק לוודא שאתה מגיע מחר כרגיל. כן, בטח. אחלה, תודה רבה. ביי. מאור? לא, זה אני. דקל, אתה מרגיש יותר טוב? לא, ממש לא. בייחוד לא אחרי השיחה שקיבלתי עכשיו מהספק. קריקי, למה לא היית פה לפגוש אותו? מה, אני פה כבר 40 דקות, הוא לא הגיע. לא יכול להיות, הוא אמר לי שהוא חיכה בחוץ עד שהוא כבר היה חייב להמשיך. בגללנו הוא פספס חלוקה בקיבוץ נבו. אני לא מבינה, מתי הוא הגיע? אני פה מ-11. מה זאת אומרת? הוא הגיע ב-10, כמו תמיד. אבל אני בטוחה שאמרת לי אתמול 11. למה שאני אגיד לך 11? כשהוא תמיד מגיע ב-10. דקל, סליחה, אבל אני יכולה להישבע שאתה אמרת לי 11. אולי אתה לא זוכר כי לא הרגשת טוב. אל תאשימי אותי בטעות שלך. במקום להגיד סליחה, את עוד קוראת לי שקרן? אני לא קוראת לך שקרן. דקל, למה אתה ככה? אני מצטערת, פשוט הייתי בטוחה ששמעתי ב-11. ואני מצטערת אם טעיתי. אני לא רוצה שנריב בגלל שטות כזאת. לך קל להגיד את זה. אני זה שהולך לקבל על הראש מאבא שלי בגלל הטעות שלך. תודה רבה. דקל, למה אתה ככה? אני לא מבינה, אתה עושה עניין מכלום.